לפני שבועיים התחלנו ללמוד את הסיפור, המעשה מהחכם והתם. נזכיר בקצרה מה שלמדנו, ובעזרת השם נמשיך בסיפור. רבנו מספר שהיו שני ילדים שהיו חברים טובים, אחד היה חכם גדול ואחד היה תם. וכשרבנו מדבר על התם, אז הוא אומר, התם לא היה טיפש, אלא היה לו שכל פשוט. ולימים הם גדלו ונפרדו דרכיהם. החכם הלך לדרכו והתם הלך לדרכו. והחכם, מכיוון שהוא היה כזה חכם גדול, והוא יודע להסתדר טוב בכל מקום בגלל החוכמה שלו, אז הוא התחיל לטייל בעולם כדי לראות איפה הוא יכול להצליח, איפה הוא יכול להוציא מן הכוח אל הפועל את החוכמה שלו גם. חשוב מאוד שכולם יראו את זה וידעו את זה, כדי... זה שמחה גדולה, כשכולם מכבדים את האדם, זה שמחה מאוד גדולה. אז הוא הלך בכיוון הזה, והתחיל לטייל בעולם. התחיל להסתובב בעולם, ובהתחלה הוא היה צורף, אחר כך פילוסוף, אחר כך רופא, כי כל דבר הוא היה יכול ללמוד מהר, ומאוד מאוד להצליח בדבר. אבל רבנו אומר שתמיד היה לו, איסורים גדולים. למה? מדוע היה לו איסורים גדולים? כי עכשיו הוא היה באיזה עיר. וכולם יודעים מהחוכמה שלו פה, שהוא הרופא הכי גדול. אבל במקום אחר לא יודעים מזה. אז היה לו צער מאוד גדול מזה שלא יודעים במקום אחר את הגדולה שלו. כי הדרך של החכם זה שאם כל העולם לא מכבד אותו ויודע את גדולתו, אז תמיד הוא יהיה בעצבות. אז זה הדרך של העצבות. הדרך של החכם זה הדרך של העצבות. התם הלך בדרך אחרת, כשנפרדו דרכיהם, אז רבנו מציין כמה וכמה דברים שעשה התם. הדבר הראשון, רבנו אומר, דבר ראשון הוא למד מלאכת סנדלרות. הוא הלך להיות סנדלר. הדבר השני, נסע אישה. ולא היה כל כך מצליח במלאכה שלו, ולכן הפרנסה שלו הייתה מאוד בקושי. ובקושי היה לו זמן לאכול. והם היו סובלים, הוא ואשתו היו סובלים מעניות. בגלל שהוא לא היה כל כך בעל מלאכה טוב. ועם כל זה, ואף על פי כן, מנהגו היה להיות בשמחה תמיד. תמיד הוא היה אדם שמח. והוא היה כל כך שמח עד שאנשים התחילו, היו לועגים לו. היו לועגים, איך בן אדם, במצב כזה, שאתה כל כך לא מוצלח, כל כך לא מוכשר, איך אתה כזה שמח? מילא, אם היית הסנדלר הכי טוב בעיר והיית שמח, עוד היינו יכולים להבין את זה. אבל אתה הסנדלר הכי לא מוצלח בעיר. אז איך אתה בכל אופן בשמחה? אז לכן האנשים היו לועגים לו, ומהלעג שלהם כבר הפסיקו לקרוא לו בשם שלו, אלא התחילו לקרוא לו התם, עד שכבר נשכח השם שלו. הוא הפך להיות, השם שלו היה התם. בשבוע שעבר קצת התחלנו לדבר על מה רבנו מרמז בדברים האלה, כי כידוע שהתורה של הסיפורי מעשיות של רבנו אלה דברים מאוד מאוד עמוקים, ורבנו מרמז לנו רמזים מאוד גדולים בתוך הסיפורי מעשיות. אז הזכרנו שהחכם והתם זה שתי דרכים בעולם שלנו, בעבודת השם, בתוך הנפש של האדם, וזה כנגד שתי הנהגות, גם איך שהקדוש, בדרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. יש דרך של חכם ויש דרך של תם. ובאמת, כתוב בספרים הקדושים, הזכרנו את זה בשם הרמח"ל, שהדרך של התם באמת היא דרך יותר גבוהה. יש חוכמה, זה שתי הנהגות שנקראים חוכמה וכתר. חוכמה זה הפירוש המושג, חוכמה זה מה שאדם יכול להשיג בכוחות שלו. כל אחד, הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה, וזה השכל. חוכמה, בינה ודעת, היכולת שלנו להבין דברים, זה נקרא החוכמה שהקדוש ברוך הוא נתן בנו. על ידי החוכמה אנחנו יכולים ללמוד, להבין דברים, להתעמק בדברים, וגם על ידי זה לשנות את כל החיים שלנו. כשאדם מבין דברים, אז מכוח ההבנה, אדם יכול לשנות את החיים שלו. אז זוהר הקדוש אומר, כשאדם לא מתבונן, אז כל החיים שלו, אומר הזוהר הקדוש, זה כמו חיה. מדוע זה כמו חיה? הוא חיה מהטבעים שלה. פעם היא רוצה לישון, אז היא הולכת לישון. פעם היא רוצה לאכול, אז היא הולכת לחפש עכשיו מקור לאכול, וכן הלאה. הטבעים שלה בעצם מנהיגים אותה. אין לה שכל. הקדוש ברוך הוא ברא את החיות בלי חוכמה. אבל לאדם, הקדוש ברוך הוא נתן מתנה, שזה החוכמה. היכולת להבין דברים. אם אנחנו
לא מנצלים את החוכמה להתבונן בעצם מה מהות החיים שלנו, מה אנחנו מחפשים פה, לאן אנחנו הולכים. אז האדם יעבור פה 120 שנה, אבל כל 120 שנה זה בעצם יהיו בעצם חיים של חיה, לא חיים של בן אדם. מדוע? כי גם לנו יש טבעים, גם לנו יש יצרים. אז אם אנחנו לא נתבונן בעצם מה אנחנו רוצים, מה אנחנו מחפשים, לאן אנחנו רוצים להגיע, אז כל החיים שלנו זה יהיה חיים שמקבילים לחיים של חיה. הטבעים שלנו, היצרים שלנו, הם יובילו אותנו ולא ההתבוננות. אז העניין של החוכמה זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, בזה שונה האדם מכל הנבראים בעולם שלנו, כל החיות והבהמות והעופות וכן הלאה. בזה השוני הוא, בזה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את מידת החוכמה, כדי שנשתמש בה להתבונן בעצם, האדם צריך, רבנו אומר, שאדם צריך לעצור ולחשוב, רגע, בעצם לאן אני הולך? רצים, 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 רגע, לאן בעצם אני רץ? אבל אנחנו צריכים שמישהו יעזור לנו בהתבוננות הזאת, כי אדם לבד לא יכול להתבונן. אחרי שנים שאדם לומד ומבין כבר את הדברים, מתעמק בהם, אז הוא כבר יכול להתבונן לבד. אבל בהתחלה, אדם צריך שמישהו יעזור לו להתבונן, לאן אנחנו בעצם הולכים. אז זה נקרא דרך החוכמה, זה העניין החכם. עניין החכם זה להתבונן, ללמוד, לנצל את הכוחות, את הכישרונות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, ולהתחיל לחשוב בעצם איך אני מתנהג, מה אני רוצה מעצמי, מה אני רוצה להיות, ראש ממשלה, סגן ראש ממשלה, ראש עירייה, מנהל עסקים, סוחר גדול, כל אחד מה שיתבונן בחיים שלו, לאן הוא רוצה להגיע. אז כל זה נקרא עניין החוכמה. עניין הכתר, אז אומר הרמח"ל, שיש הנהגה שנקראת האור הגנוז, שבאמת יש מקום רוחני מאוד מאוד גבוה, הזכרנו את זה שבוע שעבר, לעתיד לבוא זה יתגלה, לעתיד לבוא יתגלה המקום הזה, שבעזרת השם אנחנו מקווים השנה הזאת יבוא משיח צדקנו, יגל אותנו מכל הצרות והאיסורים שעם ישראל עובר, ואז ברגע שיתגלה משיח צדקנו, אנחנו ניכנס, העולם יגיע למקום חדש לגמרי, להנהגה חדשה לגמרי, יתגלו דברים שאנחנו היום לא יכולים בכלל לשער ולתאר שהם קיימים, שכל זה נקרא מדרגת הכתר או האור הגנוז, או בקבלה קוראים לזה תורה עתיקה סתימה שתתגלה לעתיד לבוא, כל זה בחינות מה שיהיה לעתיד לבוא. אז אומר הרמח"ל, וגם רבנו אומר את זה בכמה מקומות בליקוטי מוהר"ן, שהיום אנחנו יכולים לקבל הערה מסוימת מהמקום הזה, ניצוצות. אנחנו לא יכולים להגיע למקום הזה, כי הזמן לא מאפשר לנו. עד הגאולה אנחנו לא יכולים להגיע לשם. אבל מה אנחנו כן יכולים לעשות? אנחנו כן יכולים להמשיך על עצמנו הערה מהמקום הגבוה הזה, שנקרא מדרגת הכתר, האור הגנוז. אנחנו יכולים להמשיך על עצמנו. אמנם ביחס למה שיש, ביחס לאור הגנוז שיש, היום זה רק ניסוצות, זה טיפות מאחד חלקי מיליארדים שבע מיליארדים. אבל מכיוון שהדבר, המקום הזה הוא מאוד מאוד גבוה, כל הערה שנזכה להמשיך משם היא תועלת גדולה מאוד מאוד בעולם הזה, לאדם. מכיוון שזה פותח לאדם הבנות, זה פותח לאדם מרחבים חדשים לגמרי, שאנחנו בכלל לא יודעים אפילו שהם קיימים. העולם שלנו זה עולם של פלא, זה הכל פלאות. אנחנו חושבים שאנחנו מבינים משהו, אנחנו באמת לא מבינים כלום. זה עולם של פלאות. כדי להבין, באמת להבין את כל הדברים האלה, זה להמשיך איזשהו גילוי מהמקום שנקרא האור הגנוז, או הסוד של הכתר. אומר הרמח"ל, וגם רבנו, זה מה שהוא מגלה לנו בסיפור הזה, ובאמת האדם, כל אדם, יכול להמשיך על עצמו הערה, איזה ניצוץ מהמקום הזה שנקרא האור הגנוז, מדרגת הכתר. כל אחד יכול להמשיך על עצמו. אבל זה לא בדרך החכם, לא בדרך החוכמה. מדוע? כי בדרך החוכמה אנחנו יכולים להשיג מה שהחוכמה מאפשרת לנו לגלות. זה נקרא הגילויים שהאדם יכול להשיג עכשיו בעולם הזה. ממדרגת הכתר, ממדרגת האור הגנוז, יש עצות איך להשיג משם, אבל זה לא על ידי לימוד. לימוד זה למדרגת החוכמה. למדרגת הכתר זה עצות אחרות לגמרי. זה דרך אחרת לגמרי. ובשבוע שעבר דיברנו מהם העצות כדי שאנחנו נוכל להשיג ממדרגת הכתר. נזכיר, הזכרנו כמה עצות. בכלליות, בסך הכל הזכרנו ארבע, דיברנו על ארבע דברים. אחד הדברים, רק נזכיר, אחד הדברים שדיברנו שבוע שעבר, כי הדבר הזה כל הזמן צריך להזכיר אותו וכל הזמן צריך להתחזק בו.
רבנו מגלה לנו יסוד מאוד מאוד גדול. יסוד מאוד גדול. מי בריאת העולם? יותר ליתר דיוק, מחטא אדם הראשון, הכל הנשמות, כמו שכתוב בספרי הקבלה, שכל הנשמות היו באדם הראשון, לכל אחד מאיתנו יש חלק בחטא אדם הראשון. כולנו באים לתקן פה בעולם הזה איזושהי בחינה בחטא אדם הראשון. אחת הנקודות העמוקות ביותר שגרם החטא, וזה לכולנו גרם, לכל אחד מאיתנו זה גרם הזה, יש לנו נקודה פנימית של מרד בהנהגת השם. יש פירוש הדבר שברגע שהאדם הראשון עבר על הציווי של הקדוש ברוך הוא שאמר לו מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל, ולמעשה זה לא רק האכילה מעץ הדעת, יש בזה עוד כמה דברים שזה לא כתוב במפורש בתורה, זה כתוב יותר בתורה שבעל פה, גילו לנו הזוהר הקדוש ושאר המקובלים גילו לנו דברים שלא כתובים במפורש בתורה, היו, אנחנו בעזרת השם פעם נעשה על זה, נדבר על זה בהרחבה, אז היו כמה וכמה נקודות, מה שנגרם לכל בני אדם זה התנגדות ומרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. אדם לא מסכים איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הבריאה, את העולם. אנחנו כל הזמן, אולי לא כל הזמן, אבל פעם, פעמיים ביום לפחות, יכול להיות יותר, לפחות פעם, פעמיים ביום, אנחנו מתווכחים עם הקדוש ברוך הוא איך שהוא מנהיג את העולם. ומתי, איך זה מתגלה, מישהו מאיתנו יכול לזכור שהוא רב עם הקדוש ברוך הוא, מתווכח עם הקדוש ברוך הוא. זה, אנשים יכול, יש כאן אנשים שמעידים על זה, אבל בדרך כלל זה לא מצוי. אז אומר הרב דסטר בספר מכתב מאליהו, אומר יסוד מאוד עמוק. אומר באמת, באמת, כל פעם שאדם כועס, כל פעם שאדם עצוב, השורש הפנימי של הכעס, השורש הפנימי של עצבות, זה מרד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. כשאדם מתרגז על הבעל הבית שלו, או מתרגז על אשתו, או מתרגז על הילדים שלו, על ההורים שלו. תמיד, ברוך השם, יש 7 מיליארד אנשים בכדור הארץ, ויהודי, אמרנו, נברא עם מידת החוכמה, תמיד נמצא על מי להתרגז. אין בעיה, זה לא בעיה. אין בזה בעיה למצוא על מי להתרגז. אם אדם מסתדר לגמרי, אם אדם מסתדר לגמרי עם המשפחה שלו, עם החברים שלו, עם העבודה שלו, אז נתניהו לא בסדר. ואם נתניהו בסדר, אז אובמה לא בסדר. ואם באותו שבוע אובמה היה בסדר, אז פוטין לא בסדר. בסופו של דבר נמצא עם מישהו להתרגז עליו. אז אומר הרב דסלר, הוא באמת בפנימיות הדבר, בפנימיות הנפש שלנו, כל כעס והקפדה שאדם כועס ומקפיד, באמת באמת זה על הקדוש ברוך הוא. עכשיו זה מתלבש. יש סיבות עמוקות למה זה מתלבש בכל מיני מקרים, מצבים, אנשים בעולם הזה. אבל באמת הכעס שלנו זה על הקדוש ברוך הוא. אנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא, למה שנכעס? אומר הזוהר הקדוש, שבשעה שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, נכנס כעס ומרד לכל הנשמות על הקדוש ברוך הוא. עכשיו לכל אחד יש את הנקודה הזאת, היא לא מסכים. את זה צריך לתקן. זה מי שזוכה לתקן את המקום הזה, כתוב בספר שנקרא ביאור הליקוטים, אז הוא אומר, זה אחד התיקונים הכי גדולים שהאדם יזכה, ברגע שהוא יזכה לתקן, את הכעס שלו על הקדוש ברוך הוא. שהוא יפסיק להקפיד על הקדוש ברוך הוא. לכן הוא אומר, כתוב, חז"ל אומרים, לעולם הבא דן כל האדם לכף זכות, אז המילה כל היא מיותרת. חז"ל, כל מילה, צריך ללמוד איך לומדים את חז"ל. כל מילה מאוד מדויקת. למה היא מיותרת? אם חז"ל רוצים רק ללמד אותנו שצריך לדון את כל מיני בני אדם לכף זכות, אפשר לכתוב את זה ככה. לעולם הבא דן את האדם לכף זכות. למה חז"ל אמרו לעולם הבא דן כל האדם? המילה כל היא מיותרת. לעולם הבא דן את האדם לכף זכות. אז אנחנו אומרים שזה כל בני אדם. אומר רבי ביאור הליקוטים, המילה כל בא לרבות שגם על הקדוש ברוך הוא צריך ללמד זכות. גם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אלמד עליו זכות. מה, אנחנו צריכים ללמד זכות על הקדוש ברוך הוא? כן. על ההנהגה שהוא מנהיג אותנו, ולפעמים אנחנו בצער, ואנחנו בצמצום, ואנחנו נופלים לאיזשהו קטנות. כמו שניגש אל היהודי, לפני כמה שבועות, הוא אמר לי, תראה, אני לא מבין את הקדוש ברוך הוא. ברוך השם, באמת, משפחה טובה, הילדים בתלמוד תורה, האבא עובד, לומד, ברוך השם, הכל בסדר. הוא אומר, 3,000 שקל לחודש, כל החיים שלי מסודרים. מה אני ביקשתי? לא ביקשתי מרצדסים, לא ביקשתי וילות, בסך הכל ביקשתי 3,000 שקל, שלמה זה, למה אני לא צריך את זה? צריך את זה לצורכי הבית, אני לא לחשב, לא רוצה להחליף דירות, לא, רק שיהיה כל חודש, ביישוב הדעת. הוא אומר, היה לי את 3,000 שקל, האלה לחודש.
תאמין לי, הכל היה בסדר, עד רפוך, הייתי מתפלל יותר טוב, הייתי לומד יותר טוב, היינו יותר שמחים בבית, הכל היה בסדר. נו, זה לא בעיה בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. לקדוש ברוך הוא בעיה לתת לי עוד 3,000 שקל לחודש. הקדוש ברוך הוא אומר, לי הזהב ולי הכסף. בסך הכל, מה הוא מבקש? בסך הכל הוא מבקש 3,000 שקל לחודש. אז פה במקום הזה, שאדם מרגיש חסרון, שאדם מרגיש צמצום, גם פה להבין הכל מהשם והכל לטובה, ולקבל את ההנהגה הזאת, לא להיכנס לצמצום, לא להיכנס לצער, לא להיכנס לכעס, לא להיכנס לעצבות, אומר הביאור הליקוטים, זה מתקן במקום מאוד מאוד גבוה. זה מתקן במקום מאוד מאוד גבוה. מה זה מתקן? זה מתקן את המרד שלנו, את אי ההסכמה שלנו בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה זה תמוד בתוכנו, ורק על ידי זה, שאנחנו נזכה לקבל את כל הצמצומים שעוברים עלינו, את כל המיני כעס שעוברים עלינו, נזכה לבטל אותם ולהסתכל על זה בעין טובה, לקבל את זה באהבה, והמדרגה הכי גבוהה, מה זה המדרגה הכי גבוהה? יותר גבוהה מלקבל באהבה את הכל. מה זה? לקבל בשמחה. שאדם זוכה לשמוח בכל מה שעובר עליו, בזה הוא מתקן את חטא אדם הראשון. את החלק שלו בחטא אדם הראשון. אז זה התם ידע. התם ידע את הסוד הזה. לכן, שהוא ידע, מה הוא ידע בזה דבר מאוד עמוק. אם אני עכשיו עובר עליי מה שעובר עליי, ויש לי חבר טוב, אני רואה שכל הבעיות שיש לי, אין לו את זה. הוא הכל בסדר, והשם מרחם מה שעובר עליי. אני לא מבין את זה. כשאדם יודע, בסדר, מה זה קשור אליי? העניין שלו זה העניין שלו. העניין שלי זה מהלך אחר לגמרי. כי כל יהודי הוא נשמה, לכל יהודי יש פה מסלול. כל מה שעובר על כל אחד מאיתנו זה מסלולים. זה מסלולים בעצם, זה נקרא מסילות שאדם צריך לעבור כדי להגיע לתיקון האמיתי שלו. ואין אדם דומה לחברו. אפילו שיש חברים טובים, אבל כל אחד זה מהלך אחר, ולכל אחד יש את המהלך הפרטי שלו. כשאנחנו מבינים את זה, ואז אנחנו יודעים לצאת ממידת הקנאה, מהצער, למה לא יש ולי אין, מדוע? כי זה לא קשור זה לזה. הוא בשביל התיקון שלו צריך שיהיה לו כל חודש 100,000 דולר, ואני בשביל התיקון שלי צריך שכל חודש יהיה לי 1,000 דולר. למה זה ככה? הקדוש ברוך הוא יודע, זה תעלומות. הקדוש ברוך הוא יודע את מסלולי החיים. אז לפני כמה ימים דיברתי איזה איש עסקים. התייעץ איתי, לא יכול להתייעץ איתי בעסקים, כי אני לא מבין כלום. אבל הוא סיפר לי מה העבר. אז הוא אמר לי, יש שתי עובדים שמרוויחים בין 100,000 ל-200,000 שקל כל חודש. והם לא מרוצים מזה. למה הם לא מרוצים מזה? כי הם קנו מכונית, ובייצור של המכונית אין טעות במוטור. רק הכנף לא הייתה לפי הזווית שהם חושבים שצריכה להיות. אז עכשיו הם בעצבות מזה. הם כמעט עזבו את העבודה בגלל זה. כי קנו להם את המכונית עם כנף בזווית לא נכונה. זה, כמה שזה ישמע מצחיק, זה ככה היה הסיפור. על איזה שטות כזאת קטנה, אז הם כבר לא מרוצים לגמרי. אז כל אחד יש לו, את המסלול שלו, את הדרך שלו. ואתם ידע את הסוד הזה. אני צריך להבין שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותי באופן אישי מאוד, באופן פרטי מאוד, באופן מיוחד מאוד, אני צריך להסתדר עם הקדוש ברוך הוא, לקבל את ההנהגה שלו בשמחה, מה שהוא עושה איתי, וזה לא משנה בכלל מה הוא עושה עם החבר שלי. אשתו של התם הייתה אומרת לו, הוא היה עושה מנהלים, אז היא הייתה אומרת לו, בעלי היקר, מה אתה שמח? תראה איזה נעליים עקומות עשית. הוא אומר, מה זה משנה? זה מה שעשיתי, אני שמח בנעליים האלה. אני אמרה לו, אבל מה, תראה כל הסנדלרים בעיר עושים נעליים הרבה יותר טובות. הם מקבלים על כל זוג נעליים שהם עושים 3 זהובים. ואתה מקבל זהוב וחצי, חצי מכולם אתה מרוויח, אתה מרוויח כולם, ומה אתה שמח מזה שאתה מרוויח חצי? מה אתה אמר לה? אתה אמר לה, אשתי היקרה, אני מאוד מאוד אוהב אותך, אבל התורה, זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי, ולמה לנו להסתכל מאחרים? והיה מאוד בשמחה. כשאז אומר, פה רבנו מגלה לנו דבר מאוד מאוד עמוק. בשעה שאדם יודע את היסודות האלה, שאדם יודע, אני צריך ללמוד, זה כל החיים, זה עבודה של כל החיים, זה לא עבודה של לא יום אחד, לא שבוע ולא חודש. כל החיים זה ללמוד איך לקבל לתוכנו את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, בשמחה, להסכים איתו, לא לריב איתו, לא לחלוק עם הקדוש ברוך הוא. אז רבנו מגלה לנו, התם היה בשמחה. אבל למה הוא היה בשמחה? למה הוא זכה לשמחה? מדוע הוא זכה לשמחה?
רבן לא מגלה לנו את הסוד, בגלל שהוא זכה לקבל את הנהגת השם באהבה ובשמחה, זו הייתה העבודה שלו, הקדוש ברוך הוא, מה קודם כל שכר ראשון שהוא נתן לו? הוא מנהגו היה להיות בשמחה. השמחה זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לתם בגלל שהוא עבד את העבודה הזאת. כשאדם הולך בדרך הזאת לקבל את הנהגת השם באהבה, להסכים עם הקדוש ברוך הוא, לא לחלוק עם הקדוש ברוך הוא, הדבר הראשון שאדם מרוויח זה את מידת השמחה. אדם מקבל את השמחה. ולפני כמה שבועות הזכרנו שרבנו מחדש לנו חידוש נפלא מאוד. רבנו אומר, איפה הגן עדן והגנום נמצאים? אז יש כאלה אומרים, פה, יש כל מיני סברות, רעיונות. רבנו מחדש לנו איפה הגן עדן והגנום נמצאים. איפה הם נמצאים? בתוך הלב של האדם. הגן עדן זה בלב של האדם, והגנום זה בלב של האדם. זה שני מצבים, בתוך הלב. לפעמים האדם בלב, בתוך הלב שלו יכול להיות בגן עדן, לפעמים האדם בלב יכול להיות בגנום. כשאדם בשמחה, והוא יודע לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, הוא לא צר עין, אין לו קינה, אין לו צרות באחרים, והוא מבין, מה שעובר עליי, זה בדיוק מה שצריך להיות. זה הכי טוב מה שצריך להיות. למה הקדוש ברוך הוא יודע למה? אני לא אמור לדעת למה. כשאדם מקבל את זה והוא זוכה לשמחה, אז אומר רבנו, זה הגן עדן. הלב של האדם, כשהלב של האדם מרגיש מנוחה, מרגיש שלווה, מרגיש שמחה, אז האדם בגן עדן. אבל מצד שני, כשאדם בעצבות, כשאדם בכעס, אדם בחרדות, אז עכשיו הוא בגיהנום. הגיהנום והגן עדן זה לא מקומות, זה לא מקומות, זה מצבי הלב, זה מדרגות הלב של האדם. יש מדרגה שנקראת גן עדן, יש מדרגה שנקראת גיהנום. אדם ידע את הסוד של גן עדן. הוא ידע את הסוד שבשעה שמקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה, מלמדים זכות על הקדוש ברוך הוא, הדבר הראשון, הדבר הראשון שהאדם קיבל זה מנהגו הילד בשמחה תמיד. זה אחת העצות, זה אחת את העצות שרבנו מגלה לנו כדי להגיע למדרגה שנקראת האור הגנוז, מדרגת הכתר, מה שאמרנו בהתחלה, שזה כל זה דרכי הטעם. אז אחד העצות היסודיות ביותר זה שאדם לומד להסתכל על כל מה שעובר עליו, להבין מעת השם יצא ולטובה. הכל מעת הקדוש ברוך הוא וזה לטובה. ככל שאדם יותר מפנים בתוכו את זה, הוא חי את זה, וזה עבודה של כל החיים. תמיד אנחנו צריכים ללכת בדרך הזאת. ככל שאנחנו זוכים יותר להפנים את זה בתוכנו, ככה האדם קודם כל נהיה בשמחה. לכן האדם היה בשמחה. ודבר נוסף, אז האדם גם מתחיל להתחבר עם מקום רוחני אחר לגמרי, שנקרא סוד האור הגנוז, הכתר. אדם מקבל השפעות רוחניות ממקום מאוד מאוד גבוה, על ידי הבחינה הזאת. בשבוע שעבר אמרנו עוד כמה עצות, עוד כמה דרכים של הטעם. היום חזרנו על הנקודה הזאת. עכשיו נתבונן קצת בהיבט אחר על כל הדברים. זה הכל קשור, אבל בגלל שהסיפורים של רבנו הם מאוד מאוד עמוקים, נתבונן בזה קצת בהיבט אחר. הטעם בחר להיות סנדלר. רבנו מציין הדבר הראשון, כשרבנו מציין, כשאתה הולך בוחר לו את דרכו בחייו, הדבר הראשון שאתה בחר להיות סנדלר. ולאחר מכן, רבנו אומר, לקח אישה. בזכות שהוא היה סנדלר ולקח אישה, הוא היה בשמחה. עכשיו זה כבר התבוננות אחרת לגמרי. יש סוד. הסוד זה נקרא סוד הסנדלרים. הסנדלרים, מי זה הסנדלרים? הסנדלרים זה המשיחים. משיח בן דוד זה הסנדלר. שמענו פעם כזה דבר, שהסנדלר זה משיח בן דוד, זה חידוש, שהסנדלר זה משיח בן דוד. מדוע? מה הקשר? כי דברי רבנו זה משלים ורמזים לסודות מאוד מאוד עמוקים. צריך לדעת, מצד אחד הסיפור נראה סיפור מאוד כפשוטו, בד בבד יש לו רובדים מאוד מאוד עמוקים. אז מתבונן, הסנדלר זה סוד המשיחים. סוד הגאולה זה להיות סנדלר. מי שרוצה להיות משיח או לקרב את המשיח ולהביא את הגאולה, צריך ללכת ללמוד להיות סנדלר. זה הסוד של הגאולה. הסוד של הגאולה זה להיות סנדלר. עכשיו צריך להבין למה. מה הקשר בין הגאולה, בין המשיחים לבין הסנדלרים. נתבונן מי היה הסנדלר הראשון בעולם שאנחנו מכירים. מי זה היה? חנוך. כתוב בפרשת בראשית, מהדורות שבין אדם הראשון ל... נוח, אז מספרים לנו על הסנדלר הראשון שאנחנו יודעים, חנוך. והתעלה חנוך את האלוקים ואיננו כלוקח על ידי האלוקים. הקדוש ברוך הוא לקח אותו. אומרים חז"ל,
מה הכוונה הקדוש ברוך הוא לקח אותו? הכוונה שהוא לא מת, אלא עלה בגופו לשמיים. הוא זכה למדרגה מאוד מאוד גדולה. מי אנחנו יודעים השני שעלה בגופו לשמיים? אליהו הנביא. חנוך ואליהו, שניהם עלו לשמיים, שניהם עלו. אומר רבנו הרי הקדוש, בספר שנקרא ספר הליקוטים, וחנוך ואליהו, כל אדם שזוכה לעלות עם גופו לשמיים, אז הוא זוכה להיות מלאך. לכן גם חנוך וגם אליהו הם מלאכים. ומה, איזה מלאכים הם? אז אחד אנחנו מוכר, ידוע. כי הזוהר הקדוש אומר שחנוך זה מתת. מתת זה המלאך שאחראי על כל תיקוני העולם. הוא נקרא שר הפנים. כמו שיש בממשלה שר הפנים, הוא אחראי על כל ענייני המדינה. כך יש גם בעולמות שר הפנים. חנוך, מתת, זה שר הפנים. הוא אחראי על כל הנהגת העולמות. אליהו הנביא, אומר רבנו הארי בספר הליקוטים, עלה למעלה, גם קיבל, גם נהיה מלאך. אנחנו קוראים לו מלאך הברית. אז זה בכלליות, אבל באמת יש לו שם. יש לו שם, זה מלאך שנקרא סנדל. זה קיצור של השם שלו. קיצור של השם שלו. אז חנוך זה מתת, ואליהו הנביא זה סנדל. אומר רבנו הארי הקדוש, ומה הם עושים? הם אחראים על כל תיקוני העולם. כל תיקוני העולם, מתת וסנדל, שזה חנוך ואליהו, הם אחראים על הכל. ומה הם עושים? מתקנים את העולם. כן, מה הם עושים? יותר בפרטיות. אומר רבנו הארי, שחנוך עושה נעל ימנית, וסנדל, אליהו הנביא, עושה את הנעל השמאלית. וכשיגמרו הנעליים האלה, שיגמרו לעשות את הנעליים האלה, יבוא אליהו הנביא ויבשר לנו על הגאולה. זה, אנוכי אשלח לכם את אליהו הנביא לפני בוא יום השם הגדול והנורא. הקדוש ברוך הוא מבטיח, אני אשלח לכם את אליהו הנביא שיבשר על הגאולה. אליהו הנביא מבשר על הגאולה. אז הם עושים את המנעלים. עכשיו אנחנו צריכים להבין מה זה קשור בכלל לעניין הגאולה, לעניין לעשות את המנעלים. מסבירים תלמידי רבנו הארי יסוד מאוד מאוד גדול. כשאנחנו אומרים שאין סנדלרים, כמובן זה לשון של משל. זה מרמז על עבודה רוחנית, על עניינים רוחניים שהם צריכים לעשות. הגמרא אומרת, לעולם ימכור אדם את כל חפצי ביתו, ובלבד שלא ילך יחף. צריך לדעת, צריך ללכת עם נעליים. אפשר גם ללכת עם סנדלים, אבל אסור ללכת יחף. לא ללכת יחף. אפשר קצת בבית, אבל לא לצאת החוצה וללכת יחף. חז"ל אומרים, האדם שהולך יחף הוא בסכנה. סכנה רוחנית, לא סכנה גשמית. מדוע? כי בנעליים יש סוד מאוד גדול. יש בזה סודות מאוד גדולים, שרבנו הארי התחיל להסביר לנו ולפרש לנו קצת את סודות הנעליים. לכן יש ברכה מיוחדת בברכות השחר על הנעליים. שעשה לי כל צורכי, זה הולך על הנעליים. צריך לכוון, שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שאתה לנו נעליים. עכשיו קצת נתבונן מהו הסוד של הנעליים. הנעליים זה חלק מהבגדים, זה חלק מהלבוש של האדם. רק הבגדים מלבישים את כל גוף האדם, והנעליים כידוע מלבישים את הכף רגל של האדם, כמו שכולנו יודעים את זה. מסביר רבנו הארי הקדוש, שגוף האדם מרמז על המציאויות והמדרגות הרוחניות שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. ויש כזה דבר שנקרא המדרגות הנמוכות. מה זה המדרגות הנמוכות? כל אדם, גם אם אדם הוא יכול להיות הכי רוחני שבעולם, הוא צדיק גדול וכן הלאה, אבל כל אדם חייב לרדת בעולם הזה, טוב, במשך היום-יום, בחייך היום-יום, חייב לרדת לבירורים ועבודות במקומות נמוכים. אדם חייב לרדת למקומות האלה. מה זה נקרא מקומות נמוכים? אם אדם לומד תורה ועוסק בסוגיות מאוד מאוד עמוקות, אחרי כמה שעות הוא יצטרך ללכת לשבת ולאכול. יכול להיות שהוא יצטרך עוד דברים לעשות שקשורים לגשמיות. הוא צריך להיפרד מהעולם הרוחני שלו ולרדת בעצם למקומות גשמיים. ברגע שאדם יורד למקומות הגשמיים, לעיסוק במקומות הגשמיים, שזה אכילה ושתייה, וגם שאדם מתחתן, התורה ציוותה עלינו להקים בית. אז אנחנו יודעים שאדם מקים בית, אז הוא עוד מתעסק עוד ועוד, מרבה בהתעסקויות של הגשמיות. יורד, וזה נקרא כל זה, יורד לבירורים, לתיקונים במקומות נמוכים. במקומות נמוכים הכוונה, מקומות גשמיים מאוד, שיש שם יצר הגדול מאוד. האדם צריך לברר, האדם צריך לעשות
בירורים, ולגלות את הקדוש ברוך הוא גם במקומות האלה. לגלות את הקדוש ברוך הוא, שאדם לומד תורה, שאדם מתפלל, אדם נוסע עכשיו לקברות צדיקים, נוסע לרבנו בראש השנה, ברוך השם, כל זה דברים גדולים ועצומים, אבל המקום, העיסוק הזה עצמו עוזר לאדם לראות את הקדוש ברוך הוא. עצם העובדה, שאדם נוסע לרבנו, אז בערב ראש השנה, אומרים תיקון הכללי, 40 אלף איש, ודאי שזה מעורר באדם יראת שמיים. אדם לומד, אז בשעה שהוא לומד, אז הלימוד עצמו מעורר בו בחינות של לראות את הקדוש ברוך הוא, אמונה ויראת שמיים. אבל בשעה שאנחנו צריכים לעזוב את זה ולרדת, לעזוב את העולם הרוחני, לעסוק עכשיו בעולם הגשמי. פתאום שולחים את האדם לעבודה, ויש שם בעבודה, תוך כדי, בדרך ובתוך העבודה, יש הרבה מקרים של שמירת עיניים, כעס, ממון, כל זה מעורר בתוכנו ניסיונות מאוד מאוד גדולים. אומר רבנו הרי הקדוש, אדם צריך שמירה במקומות האלה. אדם צריך לגלות את הקדוש ברוך הוא גם במקומות האלה. גם כשאדם יורד לכל מיני בירורים במקומות מאוד מאוד נמוכים, אדם צריך לגלות את הקדוש ברוך הוא. יתר על כן, אומר הזוהר הקדוש, שעד שעם ישראל לא יגלה את הקדוש ברוך הוא בכל מדרגות, וכל העולמות לא תהיה גאולה. התנאי שתהיה גאולה שאנחנו נגלה את הקדוש ברוך הוא בכל המקומות. מה הכוונה לגלות אותו בכל המקומות? נסביר את זה. במשל, יש בניין של 100 קומות. כשאדם גר בקומה 10, כשאדם נמצא בקומה 10, אז הוא יכול לגלות את הקדוש ברוך הוא בקומה 10. פירוש הדבר, יש לו יכולות, יש לו כלים, ואז הוא נמצא בקומה 10, הוא יגלה את הקדוש ברוך הוא בקומה 10. הוא לא יכול לגלות את הקדוש ברוך הוא בקומות יותר גבוהות, כי הוא לא נמצא שם. המאה הקומות זה רמז למדרגות רוחניות. אז אם האדם נמצא במדרגה רוחנית שנקראת 10, הוא לא יכול לעשות עבודה במדרגה 90. הוא לא יכול לגלות את הקדוש ברוך הוא במדרגה 90. אבל לא רק שהוא לא יכול במדרגה 90, הוא גם לא יכול לגלות את הקדוש ברוך הוא במדרגה 8. למה? כי הוא ב-10 והוא לא ב-8. כמו שהוא ב-10 והוא לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא במדרגה 20, ככה הוא גם לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא במדרגה פחותה מ-10, כי שם המקום שלו. והקדוש ברוך הוא רוצה שנגלה אותו בכל המאה הקומות. אז כל הדורות, עד הדור שלנו, כבר השלים את כל המאה הקומות. אז מה נשאר לנו? לנו נשאר לרדת לגלות את הקדוש ברוך הוא במרתפים. לכל בניין צריך להיות מרתף, יסודות. בניין של 100 קומות, חייבים לבנות לו יסודות עמוקים מאוד. זה נקרא סוד המרתף. הוא חייב לרדת לתוך המרתף, לגלות הקדוש ברוך הוא גם במרתפים. זה הקוויים, זה נקרא עקבת הדמשיכה. ומה אנחנו, כשיורדים למרתף, אז צריך לדעת, כל מקום יש לו את כל התכונות של המקום. האדם שנמצא במרתף הוא לא בקומה 10. אין לו בעיה מצד עצמו. אתה פשוט נמצא במקום חשוך. אתה נמצא במקום של חושך רוחני. זה הסוד של הדור שלנו. הדור שלנו ירד לבירורים בקומת המרתף. זה במקומות מאוד נמוכים. במקומות האלה יש הסתרת פנים מאוד גדולה. יש יצרה מאוד גדול. מתחדש על האדם בכל רגע ורגע מכל הכיוונים. גם ניסיונות וגם בלבולים. למה? לא כי האדם לא בסדר. כי המקום הוא מקום קשה. יכול להיות שהאדם הוא הצדיק הכי גדול בעולם, אבל אמרו לו, תשמע, אתה צריך לגלות בקומת המרתף את הקדוש ברוך הוא. לגלות את הקדוש ברוך הוא בקומת המרתף, זה נקרא לעשות את המנהלים. זה סוד הנעליים. הסוד הנעליים זה לגלות את הקדוש ברוך הוא במקומות הנמוכים, כי המרתף זה סוד העקביים. לכן זה נקרא עקבת הדמשיכה. ברגע שאנחנו נזכה לבנות את הנעליים במקומות שבו אנחנו נמצאים, ואיך בונים את הנעליים? עושים לבוש. נעליים זה מלביש את הכף רגל. לבוש זה אור רוחני. זה אור של אמונה שמתגלה במקומות האלה, וזה הנעליים הרוחניות. לכן אנחנו עובדים כרגע, העבודה שלנו זה לעשות נעליים רוחניות שיגלו את הקדוש ברוך הוא במרתף בשלמות. בסוד העקביים יגלו את זה בשלמות. לכן הצדיק הראשון שעלה למעלה הוא היה צריך להיות סנדלר, כי הוא התחיל כבר את העבודה. התחיל את העבודה. אז כתוב במדרש שחנוך על כל תפירה ותפירה שהיה תופר את הנעל, הוא היה מייחד ייחודים. מה זה תפירה? תפירה זה מה שעובר עלינו. התפירות זה עובר על מה שעובר על האדם בעקביים, בתוך המרתפים, זה נקרא התפירות. זה מחט, אז זה דוקר אותנו. אז זה הצער שהאדם עובר, שהוא עובר במקומות האלה.
אז חנוך לימד אותנו את הדרך. מה לעשות? חנוך לימד אותנו את הדרך לעשות ייחוד. מה זה לעשות ייחוד? להגיד, גם המקום שבו אני נמצא זה הקדוש ברוך הוא. תעזור לי במקום הזה. עכשיו אין סוף ניסיונות, ומשגעים אותי מכל הכיוונים. וגם מצד אנשים שלוחצים עליי, וגם היצרה שלי משגע אותי מכל הכיוונים, ועוד אני מבולבל בשכל, אז אני במרתף מכל הצדדים. ברגע שאתה עושה ייחוד במרתף, אתה מגלה את הקדוש ברוך הוא בתוך המרתף. מה זה ייחוד? מה זה נקרא לעשות ייחוד במרתף? להגיד לקדוש ברוך הוא, אני יודע שזה אתה. או תפסת איזה חבר בתוך היום בכל השיגעון, עשית איתו 5 דקות שיחה, אמרת לו, אתה יודע, אגיד לך, אני עובר, והוא יכול מחפר אבון, אני עובר. אבל אני יודע שמת השם והכל לטובה. זה נקרא ייחוד. ייחוד זה לדעת שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו גם במרתף. זה לא מישהו אחר פה, אין פה הנהגה אחרת. אין פה שום מציאות. צריך לדעת, אין לנו שום בעיה עם אף אחד בעולם. יש לנו בעיה רק של להסתדר עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לעשות שיחות שלום עם הקדוש ברוך הוא. זה נתניהו עוד לא יודע את הסוד הזה. לא את השם, עכשיו רוצים לגלות לו את זה. לגלות לו, שבמקום שנדבר עם אנשים, לא אנשים, סליחה, פגעתי בכבוד המושג אנשים. מדברים עם סוג כזה של בהמות, בין בהמה לחיה, רוצים לעשות איתה שיחת שלום. זה כמו שלוקחים נמר, ויושבים איתו עכשיו בכלוב, ואומרים לו, בוא נעשה שלום. בוא אדבר, אנחנו רוצים לתרבט אותך. תבוא, תחיה איתנו. אז הם לא למדו את ספר בראשית. היו לומדים ספר בראשית. היו יודעים שכתוב, ישמעאל פרא אדם. מה זה פרא אדם? פרא אדם זה כל הסוד של ישמעאל. מדוע? כי בדרך כלל שרוצים לתאר בן אדם, אז איך הלשון, בלשון העברית, איך אומרים? נגיד תואר, אדם חכם, אדם נאה, אדם טוב. אז קודם אומרים אדם, את השם עצם, אחר כך אומרים את התואר שלו. ככה למדנו את זה. כשהיינו בכיתה ג' למדנו את זה בדקדוק. אז התורה, לכאורה, בוא ננסה להבין, התורה טועה? למה? שימו לב, שהיא מתארת את ישמעאל, מה היא אומרת? היא אומרת אדם פרא? לא, היא לא אומרת אדם פרא, מה היא אומרת? פרא אדם. מה זה פרא אדם? אתם יודעים? זה הסוד של ישמעאל. הוא פרא. התלבש בלבוש של אדם. אבל הוא לא אדם. חס ושלום, זה רק תואר, זה רק משהו, זה כמו לבוש. אבל פה בעצם יש פה חיה שיש לה לבוש של בן אדם. פרא, חיה פרית, זה לא סתם חיה. תורה מעידה, זה פרא אדם. אז עושים איתם שיחות שלום. זה ממש אפשר ללכת לגן חיות, להגיד לנתניהו, לממשלה, לכו לגן חיות, דברו עם האריות, דברו עם הנברים, תעשו איתם שיחת שלום, תצליחו שם, אחר כך תלכו לישמעאל, לערבים. יש עם מי לדבר? אבל הייחוד עכשיו, בדור שלנו, העקבת הדמשיכה, זה סוד המרתף, הייחוד הוא, זה לעשות שיחות שלום עם הקדוש ברוך הוא. מדי פעם בפעם, לעשור כמה דקות במשך היום, להגיד לקדוש ברוך הוא, עובר עליי מה שעובר עליי, הרבה בלבולים עוברים עליי, אבל אני יודע שזה אתה ואני יודע שהכל לטובה. זה נקרא לעשות ייחוד. להגיד, לחשוב, השם, אתה פה נמצא בתמונה וכל מה שאתה עושה הכל לטובה. בזה אדם עושה את הייחוד. אז כל פעם שאדם עושה ייחוד, הוא בונה את המנהלים. זה סוד הנעליים. הוא בונה את המנהלים. מה הכוונה? כשאנחנו נמצאים במרתפים, בעקביים, בעקבת הדמשיכה, ומפה אנחנו מגלים אמונה, אז צריך לדעת, כשהאדם מתעורר מלמטה, מעורר אור, מקום מאוד מאוד גבוה מלמעלה שיורד למטה. אז האור הזה, מה האור הזה? האור הרוחני הזה, הוא בונה לאט לאט אמונה והתגלות של קדושה במקומות הנמוכים. כל פעם שיהודי עובר עליו מה שעובר עליו, הוא אומר, מעט השם זה, והכל לטובה. ואדם מבקש על הגאולה, אדם מבקש על הרחמים. כשאדם מתחזק באמונה במקומות האלה, ההתחזקות הזאת פועלת פעולה מאוד מאוד גדולה, אף על פי שאנחנו לא רואים את זה. אנחנו לא רואים את זה. אבל אדם עכשיו נמצא כל היום בתוך השיגונות, ו3-4 פעמים הוא אמר, השם, זה אתה, והכל לטובה. אז הוא גילה במקום שבו הוא נמצא, שאנחנו בעקביים, מגלה פה, עכשיו הוא ממשיך לפה אור רוחני. האור הרוחני הזה בונה את הנעליים. הוא בונה את המנהלים, בונה את המנהלים, כשברגע שיושלמו המנהלים האלה להיבנות, ברגע שנגמור את הנעליים האלה, באותו רגע יתגלה משיח צדקנו. כל העבודה שלנו זה רק לגמור את המנהלים. זאת אומרת, לגלות עוד ועוד אמונה במקומות האלה. לכן כתוב בספר זכריה, ועמדו רגליו על הר הזיתים ביום ההוא, זה הגאולה.
הרגליים זה כביכול הרגליים של הקדוש ברוך הוא, זה רגלי השכינה, שירדו והתגלו בעולם הזה. כדי שהם יתגלו בעולם הזה, אנחנו צריכים לעשות מנהלים לשכינה. אנחנו צריכים לעשות מנהלים לקדוש ברוך הוא כביכול. ולעשות מנהלים זה ההתחזקות ועבודת האמונה שלנו. במקום שבו אנחנו נמצאים, אנחנו עושים את המנהלים. אז הטעם ידע את הסוד הזה. והוא ידע, מה הוא ידע? הוא מקבל על עצמו באהבה. להיות סנדלר. להיות סנדלר זה לקבל על עצמו, מקבל על עצמו את כל הירידות, את כל הצמצומים, את כל הקשיים, את כל הביזיונות שעתידים לעבור עליו, הוא מקבל על עצמו לעשות ייחוד השם בכל זה. ייחוד השם זה לדעת שאמת השם והכל לטובה. אז הוא קיבל על עצמו את העבודה הזאת. זה הסוד שהוא הלך ללמוד להיות סנדלר. לכן הוא הלך ללמוד להיות סנדלר. כי יהודי שרוצה לעזור לגאולה, לקרב את הגאולה, חייב להיות סנדלר בדור שלנו. להיות סנדלר בדור שלנו, הכוונה לגלות את הקדוש ברוך הוא בכל מקום שאתה נמצא. איפה אתה צריך ללכת עכשיו? יש לך פתאום אדם מוצא את עצמו, אדם קם בבוקר, הוא לא יודע איפה הוא יהיה בעוד שעתיים, שלוש. פתאום הוא מוצא את עצמו בכזה משרד, בכזה מקום, בכאלה ניסיונות, עובר עליו כל מה שעובר, על כל אחד מאיתנו. והיום זה כל העולם מלא ניסיונות, מלא קשיים. למה? כי אנחנו בסוד עקבת הדמשיכה, אנחנו במקום הזה. זה לא אנחנו גורמים לזה. זה המציאות גורמת לדבר הזה. המציאות גורמת לכל הניסיונות. אנחנו בנינו, ברנו, המצאנו 10 מיליון אתרים, הקדוש ברוך הוא הוריד 10 מיליון אתרים לעולם. איפה שאדם הולך, היום יש לו רק אתרים. אז זה לאו להזכיר לנו, תמיד. זה הסוד של הסנדלר. האתרים זה סוד של הסנדלר. למה? כי אנחנו צריכים לזכור, לית אתר פנוי מיני. אין שום מקום פנוי מהקדוש ברוך הוא. אתר זה מקום. כשאדם יודע שאין שום מקום פנוי מהקדוש ברוך הוא, בכל מקום יצא הנהגה של השם. בזה הוא סנדלר. זה הסוד של הסנדלרים. לכן כתוב ש... ומי עוזר לנו לעשות את זה? המלאך מתת והמלאך סנדל. חנוך ואליהו עוזרים לנו את זה. עוזרים לנו בעבודה הזו. לכן אליהו מדי פעם בבעם בא לעולם ומתגלה לאנשים. כדי לעזור לנו לעשות את המנהלים. הוא מחזק. אליהו הנביא, התפקיד שלו זה לחזק אותנו. לחזק אותנו לעשות את המנהלים האלה. שלא נתייאש בכל הדרך שעוברת עלינו. לכן אליהו מדי פעם בפעם, אשרי מי שנתן לו שלום וראה אותו בחלום, כמו שכתוב בשיר על אליהו הנביא. למה? כי אליהו הנביא בא לחזק את הסנדלרים. את כל הנשמות שמוכנות לקבל לעצמם את העבודה במקומות האלה, אליהו הנביא בא ומחזק אותנו בדבר הזה. כתוב בספר ישעיהו בפרק י' כתוב פסוק, וישעשה יונק על חור פטן ועל מאורת צפעוני גמול ידו הדה. קודם כל נסביר את העברית של הפסוק הזה, כי זה באמת קשה. וישעשה יונק על חור פטן, יונק, כוונה ילד קטן, הפשט של הפסוק, ילד קטן, ישתעשע וישחק בחור של פטן, בחור פטנים, פטנים זה נחשים אכזריים, הוא יוכל לשחק שם. לעתיד לבוא, שכל כוח הרע יתבטל מן העולם, אז היונק, ילדים קטנים יוכלו לשחק עם הנחשים, כי גם הנחשים, לא יתבטלו נחשים מן העולם, ככה המפרשים מסבירים, אלא הכוח הרע, כוח הארס שבנחש יתבטל, אז יוכלו לשחק עם נחשים. כמו שהם משחקים היום עם חתולים, אפשר לשחק עם ישחקו עם נחשים. כך אומר ישעיהו הנביא. ועל מאורת צפעוני, זה סוג אחר של נחש, גם כן לא פשוט, גמול. גמול זה ילד קטן שעכשיו נגמל מלינוק. גמול זה אדם, ילד שינק, אז הוא הפסיק לגמול. ידו עדה, שלח את ידו לתוך מאורת צפעוני. יכול לשלוח את היד שלו לתוך המאורת של הצפעוני, וכל הנחשים הקטנים יבואו וילקקו לו את הידיים. זה ישעיהו הנביא מנבא, על לעתיד לבוא, וגר זאב עם כבש, זה באותו עניין. אז אומר את הפסוק הזה. כתוב, אומרים המקובלים, שגם סוד גדול מאוד יש בדבר הזה, שיש פה שניים. בפסוק כתוב, יש פה שניים קודם כל. יונק, בהתחלה ישעיהו הנביא אומר יונק, לאחר מכן הוא אומר גמול. אז יש פה שניים, יונק וגמול. ומה הם יעשו? ישתעשעו על חורים של נחשים, שתי נחשים, פטנים וצפעונים. הם יעשו שם שעשועים בדבר הזה. אז אומרים המקובלים שיש בזה סוד מאוד גדול. א', צריך להבין מה זה השעשועים, מה זה, ושעשע, יש בזה סוד של שעשועים. ומי זה שתיהם, היונק והגמול? אז אומרים המקובלים שהיונק זה מלאך מתת, שזה חנוך, והגמול זה אליהו הנביא, מלאך סנדל,
שהחור פטן וחור צפוני זה כל המאורות, כל המקומות של הסמך מם. ויש ידוע שבכוחות הסיטרא אחא יש זכר ונקבה, הפטן זה הזכר של הסיטרא אחא, והצפוני זה הנקבה של הסיטרא אחא, שזה אום, זה בית הבליה של כל כוחות הסיטרא אחא. לעתיד לבוא, שני המלאכים האלה יגלו שמה, מה הם יגלו שמה? את סוד השעשועים. הם יגלו, סוד השעשועים זה נקרא ההתגלות של הקדוש ברוך הוא גם במקומות האלה. עכשיו המקומות האלה הם מקומות מסוכנים, אין גילוי של השם. אבל אומר ישעיהו הנביא, לעתיד לבוא ושיעשע יונק על חור פטן. מי זה יונק? מלאך מתת. הוא יגלה את סוד השעשועים גם במקומות הנסתרים ביותר, גם במקומות של הקליפה הכי גדולה, הסטרה הכי גדולה, וזה יבטל את הסטרה הכי, זה יבטל את היצר הרע, שהתגלו השעשועים שמה. מה זה השעשועים? רבנו מספר, אנחנו לומדים היום את המעשה מהחכם והתם, אבל הסיפור הראשון שרבנו סיפר בסיפורי מעשיות, מעשה מעבדת בת מלך. ורבנו מתחיל את הסיפור, מעשה במלך אחד, שהיו לו שישה בנים ובת, והיה מחבבה ביותר והיה משעשע עימה מאוד. אנחנו רואים את הלשון, ולהשתעשע. שעשועים, באמת מילה מאוד גבוהה בקבלה. זה שין עין, שין עין. המילה שעשוע בנויה, שין עין, שין עין. אומר רבנו הארי הקדוש, יש כזה דבר שנקרא שין עין אורות. שין עין זה 370, שין עין 370 אורות. יש 370 אורות שהן בסוד הכתר. כשמתגלים האורות האלה של השין עין, כל העולם רץ אחרי הקדוש ברוך הוא. זה התגלות, האהבה והחסדים והרחמים הכי גדולים. אז אומר רבנו הארי הקדוש, יש שין עין נעורים שזה הכתר. מי ידע את סוד הכתר? התם. שאמרנו שהתם עובד בסוד הכתר. אז הוא ידע את סוד השין עין נעורים. אבל לעתיד לבוא, כשתהיה גאולה, יהיה שין עין, אבל יהיה שין עין הרבה הרבה יותר עליונים. במקום הרבה יותר גבוה. לכן יש שישע. יש פה שתי שין עין. לרמז לנו את העניין הזה, שהגאולה תהיה באמת ממקום מאוד מאוד גבוה, ושהיונק והגמול יתגלו בחור הפטן, חור הצפוני. אז יתגלה כל האמונה והתורה והמלכות של הקדוש ברוך הוא יתגלו במקומות הכי נמוכים, וזה תהיה הגאולה. אז זה, וזה מה שאנחנו עושים היום. היום אנחנו בונים בעצם את הנעליים, ששני המלאכים יוכלו להוריד את השעשועים עד למקום הזה, לגלות את הקדושה במקומות הכי נמוכים, אבל כל זה בתנאי, כל זה בתנאי שאנחנו נעשה את העבודה שלנו. עכשיו קצת לקשר את זה, אמנם אנחנו רוצים להגיד משהו. לדעת בוודאות אנחנו לא יודעים. מדוע? מכיוון שכתוב בספרים הקדושים שהסוף, דרך הגאולה זה הסוד הכי כמוס. סוד כמוס עמדי, אומר הקדוש ברוך הוא, זה הולך על הגאולה. איך תהיה הגאולה בדיוק? יש לנו הרבה רמזים, הנביאים והתנאים והצדיקים, גילו בזה הרבה הרבה דברים, אבל איך זה בדיוק יהיה, אין מי שיודע. ואם יש מישהו יודע, אז הוא לא אומר. אז לכן באמת אין לנו שום ידיעה ודאית איך זה יהיה. אבל הגמרא אומרת רמזים. הגמרא במסכת סנהדרין אומרת רמזים. והגמרא אומרת שיהיה שנה אחת שביעית, שמיטה, שאנחנו עכשיו נמצאים בתוך שנת שמיטה, נמצאים בתוך שנה שביעית, שכשתהיה השנה הזאת, אז השנה הזאת זה יהיה ההכנה האחרונה לקראת הגאולה. כמו שהגמרא בסנהדרין אומרת, בשביעית מלחמה ובמוצאי שביעית בן דוד בא. אמנם להגיד בוודאות שאנחנו נמצאים בשביעית הזאת, אנחנו לא יכולים להגיד את זה. כי זה לא מגלים לנו את זה. אבל אנחנו רואים שהרבה הרבה סימנים מתקיימים. גלות ישמעאל, כתוב שישמעאל יעשה את כל המלחמות בעולם, הוא יעורר את כל המלחמות בעולם. העיניים רואות בהלכה למעשה שהם עושים את זה. הם עושים את הדבר הזה. כתוב, ועל פני כל אחד נפל, כתוב את זה על ישמעאל, על פני כל אחד נפל, אז הייתי בשם אחד המקובלים שהוא כותב, מה זה על פני כל אחד נפל? שלפני הגאולה, הם יהרגו אחד את השני, זה הכוונה על פני כל אחד נפל. לא יצטרכו לבוא אומות אחרות להרוג אותם, מעשיו, מאומות אחרות, הם יהרגו אחד את השני, רואים שזה מתקיים, כתוב שזה לפני הגאולה, רואים שזה מתקיים. כל מה שהרבה סימנים יש, ומעוררים את המלחמות. אז אמנם, אנחנו לא יודעים אם אנחנו בשביעית הזאת שהגמרא אומרת, בשביעית מלחמה, אבל הרבה סימנים ודאי יש שזה השביעית הזאת. אנחנו לא אומרים את זה בוודאות, אבל יש הרבה סימנים שזה. כך או כך,
אנחנו רואים שכל יום ויום מתחזה כל הבירורים, כל הקשיים, כל ההסתרות, רק הולכות ומתעצמות. בכלל, בפרט, בפרטי פרטיות, מה שעובר על האדם, אנחנו צריכים לדעת שעכשיו, אז זה הזמן שההתחזקות שלנו בדרך של, שרבנו מגלה, שזה דרך האמונה, דרך לעשות שיחות חברים, להתבודד, לדבר עם השם. זה, היום זה לא עצות טובות, היום זה פיקוח נפש. פיקוח נפש. ככל שהזמן מתקרב, ככל שאנחנו רואים שהזמן הולך, אם נשים לב, מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הקדוש ברוך הוא מרעיד את כל הדברים שאדם בטוח בהם. כל הביטחונות שיש לאדם, הם עוברים רעידות אדמה. אדם יש לו ביטחון בפרנסה, אדם בטח בצבא, במשטרה, בראש הממשלה, הוא אמר, כזה ראש ממשלה, דורות לא היה כזה דבר, זהו, הוא יושיע אותנו מכל הצרות שלנו. מה הקדוש ברוך הוא מראה לנו? אין כלום. שום דבר. אתה רואה היום, הנתניהו בעזרת השם יזכה, יחזור בתשובה, יעשה תשובה על זה שהוא היה ראש ממשלה, אז כל השטויות שהוא עושה, הוא יזכה לחזור בתשובה, אנחנו מאמינים בזה שהוא יחזור בתשובה. אבל מה שהם עושים, אנחנו לא, העניין שלנו זה לא פוליטיקה לבקר אותם, רק העניין שלנו זה אמונה. רק נתבונן, הם מפקירים את עם ישראל בכלל, זה הכל, הם לא עושים שום דבר באמת לשמור על עם ישראל. יותר חשוב מה איזה אמריקאי או רוסי או פולני או אנגלי אומר עליהם. לצאת יפה, לצאת ידי חובת כל השיטות בעולם. כל זה, מה עומק הדבר? מה הדבר העמוק? הדבר העמוק הוא בשבילנו. צריך להבין, זה בשבילנו. למה זה בשבילנו? כדי שאנחנו נבין, כדי שאנחנו נבין שלנו על מי לסמוך. כי כל עוד אנחנו סומכים על בני האדם, אז אנחנו בטעות. והקדוש ברוך הוא עוזר לנו לברך את הטעות הזאת. כי הגמרא אומרת שהסוד של הגאולה, הגמרא אומרת, אין לנו על מי לסמוך על אבינו שבשמיים. אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא יקפה עלינו לבוא לנקודה הזאת. אז אנחנו מתעוררים מעצמנו לבוא לשם. במקום שיקפו עלינו לבוא לנקודה הזאת, אנחנו מתעוררים מעצמנו. זה תמיד יהיה הרבה יותר ברחמים. לכן השנה הזאת, צריך מאוד מאוד להתחזק באמונה, בתפילה, לדבר עם השם. אדם, איפה שאדם נמצא, יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא. תמיד, חשוב מאוד שיהיה חברים שמדברים ביחד, מזכירים אחד לשני שיש את הקדוש ברוך הוא, יש אמונה. אדם יכול מרוב הבלבולים, אדם שוכח, פוגש חבר שלו. רק אומר לו, שלום, מה נשמע? אתה זוכר אם יש את הקדוש ברוך הוא? אז החבר עכשיו זוכר, אז הוא יגיד לו, כן, תזכור, אני מזכיר לך, יש את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, נמצא פה. כל הבחינות האלה, זה יעזור לנו מאוד מאוד, קודם כל לעבור בשלום את כל מה שצריך לעבור, ובפרט שמאוד מאוד חשוב לא להיכנס לפחדים, לא להיכנס לצמצומים, כי היצר, זה בדיוק מה שהיצר רוצה. היצר רוצה שאנחנו נפחד, שאנחנו נבעל, שאנחנו נתרגז. צריך להבין, אין על מי להתרגז ואין ממי לפחד. צריך פשוט להסתדר עם הקדוש ברוך הוא. כל הבעיה זה הייתה שלפני 25 שנה התחילו שיחות שלום, לא במקום הנכון. היה אז, כמדומני, השיחות הראשונות היו שיחות אוסלו, והשיחות השניות הראשונות, התחילו, מה עשו? נפגשו עם הערבים, אמרו, בוא נעשה שלום. הם לא הבינו אז, המנהיגים של אז, לא הבינו שהם צריכים לקחת כיסאות, ללכת לשדה, לעשות ישיבת ממשלה בשדה, ולהחליט איך עושים התבודדות נכון. אם היו עושים התבודדות נכון, מתחילים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, היום בוודאי, ודאי, הערבים היו עומדים בתור לזכות לשרת יהודי. הערבים מטבעם, אתם יודעים, בעומק הדבר, למה הם מלחמים איתנו? אמריקה, זה כתוב באחד הראשונים, המטווה, כותב באחד הראשונים, למה אומות העולם נלחמים איתנו? למה יש אנטישמיות? למה שונאים אותנו? זה נקודה מאוד עמוקה, כי הם כועסים עלינו ועל נקודה צודקת. מה הם כועסים עלינו? הם אומרים, תשמעו, אנחנו לא יכולים לגלות את הקדוש ברוך הוא. אין לנו כלים, אנחנו גויים, אנחנו לא יהודים. לכם יש נשמה אלוקית, אתם יכולים לגלות את הקדוש ברוך הוא. ואתם לא מגלים לנו את הקדוש ברוך הוא. אתם באים ואתם אומרים, אתם כמונו. לא, אתם לא כמונו. הגוי אומר ליהודי, אומר לנתניהו, הוא לא שומע מה שאובמה אומר לו, נתניהו. הוא לא מבין את השיחות בינו לבין נתניהו. אובמה אומר לנתניהו, נתניהו, אתה שקרן. למה אתה שקרן? כי אתה בא אליי כמו גוי, תבוא אליי כמו יהודי. תגלה לי את האמונה בקדוש ברוך הוא. תאיר לי, אני רוצה שתאיר לי.
ויותר מכולם הישמעאלים, כי הישמעאלים, כתוב בזוהר הקדוש, יש להם מקום בזמן הגאולה. אתם יודעים מה המקום שלהם? הם בני דודים. הם רוצים להיות משרתים של הקדושה. הם באמת רוצים להיות משרתים של הקדושה. אז זה המקום שלהם. אבל מכיוון שהם אומרים, אתם לא בקדושה, אז אנחנו בכלל מתעופפים באוויר. תתקנו אותנו. הגויים באים אלינו בדרישה שנתקן אותם. אז לכן, אנחנו צריכים לעשות שיחות שלום עם הקדוש ברוך הוא, לא איתם. אין מה לעשות שיחות שלום איתם. זה, אם, אני אמר, עברתי מסר לנתניהו, אני לא יודע אם הוא קיבל את זה. שאם הממשלה תקבל על עצמה שבועיים, באמת צריך לעשות 40 יום, אבל לא רוצה להכביד עליהם. לא רוצה ללכת איתם ישר בריבוי אור. אם נתניהו, כל שר בממשלה יקבל על עצמו 7 דקות התבודדות. יאיר לפיד אולי קשה לו שיעשה 6 דקות התבודדות, לא נורא. כל ישיבה, תעשה קצת התבודדות, דבר עם השם. אתה כזה חכם, דבר עם הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה יקרה? אפשר, אנחנו מוכנים לחתום על זה. עושים את זה שבועיים. לא ילך שבועיים, לכל היותר עד 40 יום. פתאום איראן תשלח משלחת לזה, ותבקש סליחה על זה שהם דיברו עלינו לא יפה, לשון הרע, כי הם דיברו עלינו לשון הרע, ובקשו סליחה לדברו לשון הרע, וישאלו אם אפשר להביא מטוסים עם כסף לעניי ארץ ישראל. הם רוצים את הזכות הזאת שיהיה להם. ולא בטוח שנקבל את זה. תלוי, אם נראה שהם עושים תשובה באמת, נקבל. אם לא, אז לא נקבל את זה. זה, החמאס, החמאס, הם לא ימצאו את עצמם. החמאס יקבלו על עצמם סיגופים על זה שהם זרקו עלינו טילים. כי הם יבינו שסתם לבקש סליחה זה לא יספיק. כל זה קורה בצורה הכי פשוטה. הכי פשוטה בעולם זה יקרה אם נעשה שלום עם הקדוש ברוך הוא. על כל פנים, בעזרת השם, אנחנו מאוד מקווים שתוך כמה ימים נתניהו ייתן לנו תשובה אם הוא יקבל על עצמו 7 דקות התבודדות. אנחנו מאוד מקווים שהוא יקבל על עצמו ואז הוא אולי יוכל להיות ראש הממשלה, נראה. אבל בינתיים אנחנו צריכים ללכת בנקודת האמת. אנחנו צריכים לדעת לא להתפעל משום דבר, לדעת שבאמת כל מה שקורה זה מת השם יצא והכל לטובה, ואנחנו צריכים כל הזמן להתחבר יותר ויותר, להתחבר עם האמונה, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. וזה על ידי הדיבורים, על ידי הצדיק, ומאוד חשוב החברים שמדברים ביחד, שיהיו חברים ביחד, שמחזקים אחד את השני, מדברים אחד עם השני בדיבורים של אמונה, ובאמת מי שילך בדרך הזאת, זה נקרא סנדלר, זה הסוד הסנדלרי. מי שילך בדרך הזאת, אז הוא באמת מביא את הגאולה. זה לקרב את הגאולה, שיהיה ברחמים, שיהיה בחסדים, זה פשוט, אנחנו צריכים לקבל על עצמנו, אולי נפתח אתר, נקרא לה אתר סוד הסנדלר, ונתחיל להיות סנדלרים, להפיץ את העניין של שצריך להיות סנדלרים, שזה ללכת בדרך הזאת, אדם ידבר עם הקדוש ברוך הוא. אז כל, כי היצר הרע, הכוח של היצר הרע זה להפחיד מאוד, צריך לדעת. היצר הרע רוצה להפחיד אותנו. למה הוא רוצה להפחיד אותנו? כי ברגע שאדם מפחד, כוחות הנפש שלו נחלשו. וכשהכוחות הנפש של האדם נחלשו, קשה לו מאוד להתחבר עם האמונה. מאוד קשה לו להתחבר עם האמת, עם השמחה, עם הקדוש ברוך הוא. לכן היצר הרע יש לו שיטות עבודה. יש לו שיטות. בהתחלה הוא מכניס את האדם לעצבות, או זה שלוש שרים. יש לו שלוש שרים. שר הכעס, שר העצבות ושר החרדות. הם מכניסים בנו או כעסים, או חרדות, או עצבויות. וברגע שהשרים האלה באים עלינו, הם מפרידים אותנו מהאמונה, הם מפרידים אותנו מהחיות, מהשמחה. ופה הוא באמת מפיל אותנו, פה הוא מכשיל אותנו, בנקודה הזאת. לכן כל העניין של רבנו, כל העניין שהצדיקים מגלים לנו, זה בדיוק הפוך. בדיוק הנקודה של ההתחברות עם אמונה, עם שמחה, עם החברים, לעשות מנעלים לשכינה, לעשות לקדוש ברוך הוא נעליים פה בעולם הזה. אנחנו, נכון, אנחנו במקום קשה, אנחנו במרתף. מה זה מרתף? אז אמרתי למישהו שאנחנו במרתף, אז הוא אמר לי, כן, אני אחזק אותך. אני אחזק לך את הדיבור. מה זה מרתף? אז הוא אמר לי, מר, זה שתי מילים. הוא חילק את זה ישר, הוא חילק את זה שתיים, יש לו כזה ראש גאוני. הוא אמר לי, מר זה גימטריה, 240 זה המלאק. מה נשאר? תף. תף זה הקליפה, למד יוד, למד יוד, תף. זה בדיוק המרתף, הזכר והנקבה של הקליפה. בדיוק במילה מרתף זה נרמז הדבר הזה. עכשיו אנחנו פה, אנחנו נמצאים פה.
באמת בחור פתנים ומאורע צפוני, אנחנו נמצאים במקומות האלה. לכן יש לנו ניסיונות מאוד קשים. אבל בד בבד, כל תנועה שלנו, אדם הולך לבית כנסת, אדם הולך לשדה, אדם מדבר עם החבר שלו, דיבורים של התחזקות, דיבורים של אמונה, צריך לדעת, זה מביא את הגאולה. זה נקרא להיות סנדלר, זה להמשיך את האור הזה לפה, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים ובחסדים. כן, כן, שתי הודעות, כן. כן, אני מבקש שאף אחד לא יישארו גם על הקודע שאנחנו נגמור להפיץ את הקודע האלה של ה... כן, 30 שניות, אנחנו צריכים 30 שניות. הודעה אחת, בעוד שבועיים בערך, שבועיים וחצי, בעזרת השם אנחנו עושים נסיעה לאומן, כל מי שרוצה להצטרף לנסיעה, אז יכול לברר פרטים בחוץ, אצל דוד. והנסיעות שהיו בעבר, הם, ברוך השם, היו מאוד מיוחדות ונפלאות. אז מי שרוצה להצטרף יכול בעוד שבועיים. זה נסיעה בעוד שבועיים. אולי זה קצת יותר, שבועיים, שבועיים וחצי. זה דבר אחד. דבר שני, היום, דווקא בגלל שהקושי הולך ומתגבר, גם הרצון של כל עם ישראל, ברוך השם, נהיים צמיים יותר, רוצים, בעצם היום נשמות ישראל רוצים שהצדיק יתגלה להם, שרבנו, הדיבורים של רבנו, הדעת של רבנו יתגלו. לכל אחד שמאיתנו צריך לראות את החשיבות של הדבר, וזה כפשוטו תלוי בנו. בנו זה תלוי בנו, מלבד העבודה הפרטית והאישית של כל אחד מאיתנו, זה גם לראות איך אפשר לחזק אחרים. על ידי ההפצה של הדיסקים, זה לא דבר כבד, זה לא דבר קשה מדי, אבל בפעולות לא קשות אפשר לעשות לראות דברים מאוד מאוד גדולים שנעשים על ידי זה. כי ברוך השם, אנשים היום מאוד רוצים שיחזקו אותם, שיתנו להם דרך, שידברו אליהם, ולכן כל מי שעושה את זה, זה שליחות של רבנו. אדם שעושה היום הפצה, וההפצה של רבנו כפשוטו, הוא נקרא שליח של רבנו. ורבנו אמר, מי שעושה לי טובה, אני מחזיר לו טובה. ואשרי מי שרבנו עושה לו טובות, אין דבר יותר טוב מזה בעולם. אז אחרי כל אחד, כמה שיוכל להתחזק בזה, יישר כוח.